וזה כבר לכיוון צפון נדמה לי. בפעם הקודמת שהייתי כאן בחנוכה הייתה סופת חול, היא התחילה רק, והיום מזג אוויר פשוט פנטסטי. פשוט פנטסטי. אין שמש, בדיוק, בדיוק. הכביש נהדר. הנוף מדהים. החברה. תדברי. אני מדברת. זאת הייתה ברכה לי. והנה אני עוברת לצד השני, כדי שתראו, כאן זה עלייה למצפור קדש ברנע כמדומני, שמה למעלה, אם אני לא טועה. וזה הכביש, פשוט יפהפה. ושקט, שקט כאן. בקיצור, אתם לא נמצאים כאן, אז תאכלו את הלב. לפחות תראו את הסרטונים שלי, גם משהו. עד כאן חברים, עד לפעם הבאה, חברים וחברות.